villa pardes ani lekhakeh im apricha meshaga lehatzel mafakeh shu shu villa pardes סיני ושובי שובי לפרדס, משוועים ככה על ימי רומנטיקה בפרדסים ובסמטאות. המילים של מאיר ויזלטיר והלחן של יהודית רביץ. וחברים, אנחנו סיימנו שעה נוספת בסדרה צהריים של געגוע. בעוד מעט שעות, מעט זמן, ניכנס לערבו של היום הקדוש ביותר בשנה, יום כיפור, יום התענית, יום של תפילה ותשובה. נתאר מן החטאים, נצא לדרך חדשה, לאורה של השנה הבאה, בבשורות טובות, אמן, שנה טובה וחתימה טובה. אני שירה על בוחר נאורי, שלום שלום. נפרדים עם יגאל בשן, שמיים. כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני. זה באזור. חמאס מגנה את המעצרים ומכנה אותם פשע ציוני חדש אשר לא ישבור את רצון תא הסטודנטים ואת רצון המוני הפלסטינים התומכים בהתנגדות. חמאס קינה את מעצר ראש התא הסטודנטים האסלאמי וחמה מפעיליו פעולת בריונות, וקרא להגן על הסטודנטים ולעמוד אל מול הניסיונות לפגוע במוסדות הפלסטיניים להשכלה גבוהה ובלומדים בין כותליהם. תא הסטודנטים האסלאמי באוניברסיטת בירזט הודיע כי המעצרים מצד ישראל ומצד מנגנוני הביטחון הפלסטיניים והעינויים בבתי הכלא אינם מפחידים אותנו, ונמשיך בפעולותינו הסטודנטיאלית על אפן ועל חמתן של ישראל ושל הרשות. כך מוסר קשבנו גיא מעיין. במערב הנגב פרצו בצהריים שתי דלקות, בבארי ובחיסופים. חושדים שהם נגרמו מבלוני תבערה שהופרחו מרצועת עזה. כוחות כיבוי פועלים לחבות את האש. שלושה פיגועי ירי בלי נפגעים היו מהבוקר בשומרון. מחבלים ירו אל עבר היישוב חיננית ופגעו בחלון בית. גדוד ג'נין של הג'יהאד האיסלאמי נטל אחריות לירי. באזור אבני חפץ ירו לעבר רכב צבאי, ובאזור הכפר שווקה ירו מחבלים לעבר עמדה צבאית. כאמור, אין נפגעים. כך מוסרים כתבתנו כרמל דנגור וקשבנו גיא מעיין. בנמל התעופה בן גוריון, אחת לפני זמן קצר, מטוסו של ראש הממשלה נתניהו בשובו מארצות הברית. לקראת יום הכיפורים מפסיקים את פעילותם בשעה זו רוב קווי האוטובוס העירוניים והבין עירוניים והרכבת הקלה בגוש דן ובירושלים. פעילות האוטובוסים תתחדש בצאת יום הכיפורים, תחילה בקווים העירוניים מן השעה 8 בערב ואחר כך בקווים הבין עירוניים מ9:30. רכבת ישראל פועלת על פילוחות הזמנים של ימי שישי. במוצאי יום הכיפורים לא תפעל רכבת ישראל והיא תחדש את פעילותה ביום שלישי. כתבנו שרון נידן מוסר כי בנמל התעופה בן גוריון נפסקת הפעילות בשעה זו עם נחיתת מטוסו של נתניהו. במוצאי החג תמריא הטיסה הראשונה ב-10:30 בערב. אתלטיקה, סי עולם במרתון ברלין להרצה האתיופית טיגיסט אספה, שעתיים 11 דקות ו-53 שניות. מדובר בשיפור של 2 דקות ו-11 שניות לשיא הקודם שהושג במרתון שיקגו לפני כ-4 שנים. במרתון הגברים ניצח הקנייתי אליוד קיפצ'וגה בן 38. הוא גמה את המרחק בשעתיים 2 דקות ו-42 שניות. כך מוסר כתבנו ליאן וילדאו. עכשיו, כאן תחזית. ירידה במידות החום, בעיקר בהרים ובפנים הארץ, אכן עדיין יהיו גבוהות מהרגיל בעונה. מחר ומחורתיים בלי שינוי של ממש. הטמפרטורות המרביות היום, בירושלים ובתל אביב 30 מעלות, בחיפה ובצפת 28, בבית שאן ובאלת 38, ובבאר שבע 34. עורך החדשות נפתלי מנשה, ועד כאן, מחדר החדשות. עכשיו, תחנות הרדיו של כאן, בשידור משותף. כאן.
מאזיני תוקף. אחרי החדשות תדממו המשדרים של תחנות הרדיו של כאן למשך יממה. תודה לאופרי גופר שערך את המוזיקה, אני אל שינלר. תודה לכם על ההזנה ומכל אנשי תחנות הרדיו של כאן. כאן 88, כאן ג', כאן כל המוזיקה, כאן רקע, כאן תרבות. נאחל לכם חתימה טובה. אשכם אשכם בבוקר יצאנו לדרכנו. עכשיו תחנות הרדיו של כאן בשידור משותף. כל ישראל מירושלים, שלום רב, עכשיו ארבע, כאן אודליה זימור. צהל תגבר את כוחותה במרחב אוגדת עזה והציב באזור גדוד של סיירת גבעתי. זאת על פי הערכת מצב. שר הביטחון יואב גלנט סייר הבוקר בעוטף עזה וקיבל סקירה ממפקדי השדה. הוא הודיע כי קיים הערכת מצב עם הרמטכ"ל, עם ראש אמ"ן ועם ראש אגף המבצעים. צהל ולוחמיו עם כלל מערכת הביטחון ניצבים על משמרתם, באוויר, בים וביבשה, דברי גלנט. כתבתנו כרמלה מנשה מוסרת על כוננות מוגברת של כוחות הביטחון, צהל, המשטרה והשבק לקראת יום הכיפורים. יש ערנות מוגברת מחשש לניסיונות פיגוע ברחבי הארץ וגם בנציגויות ישראל, בבתי כנסת ובאתרים יהודיים וישראליים בחוץ לארץ. בתחום המועצה האזורית אשכול פרצו בצהריים שתי דלקות שנגרמו מבלוני תבערה שהופרחו מרצועת עזה. כתבנו איציק זוארץ מוסר שכוחות הכיבוי השתלטו על האש. כשבנו גיא מעיין מוסר כי לדברי רדיו אל-אקסה של חמאס הופרח לעבר עוטף עזה מספר גדול של בלוני תבערה. גוף התקשורת הצרפתי, מדיה פארט, מפרסם את תוכנן של הקלטות שנעשו בשנים האחרונות בתא הכלא של איש העסקים ארנו ממרן, מקורבו לשעבר של ראש הממשלה נתניהו, ומהן עולה לכאורה תמונה של יחסי תן וכך בינו לבין נתניהו ורעייתו שרה. על פי הדיווח, ממרן הוקלט אומר, כשהוא מקבל ממך מזומן, זהו, זה נגמר, אין יותר מחסומים, אתה יכול לבקש ממנו הכל. ממרן, הנחשד בין השאר במעורבות בשלושה מעשי רצח, מזכיר בהקלטות החשאיות שעשו רשויות התביעה בצרפת בין 2019 ל-2021 סכומים שלטענתו נתן לנתניהו, לעתים 10,000 אירו ולעתים 20,000. הוא ידע שהוא יקבל את השטרות שלו, לא משנה מה, הוא אמר לי כן. לדבריו, הוא נתן מיליון לנתניהו דרך איש עסקים ממוצא גיאורגי. אמרתי לביבי, מצאתי לך מישהו שיממן אותך. ממרן אינו חושף מתי וכיצד התבצעו התשלומים. עוד טען ממרן, המכונה נוכל המאה, כי לראש הממשלה תשוקה למנת דג יקרה במסעדת יוקרה פריזאית, לסיגרים ולשעונים של המותג היוקרתי פנראי. ממרן טען כי נתניהו אהב מאוד מתנות, אחי אני שילמתי על הכל, הוא לא משלם. כתבנו יואב זהבי מוסר כי בהקלטות ממרן מציין את כל המקומות שבהם לטענתו כיסה את הוצאותיהם של בני הזוג נתניהו, בין השאר סן טרופז, מיאמי, דוביל, מונקו וגם מלון היוקרה פלאזה אתנה בפריז. והנה זמני תחילת צום יום כיפור. בירושלים ב-5:54 דקות, בתל אביב ב-6:16 דקות, בחיפה ב-6:05 דקות, בבאר שבע ב-6:15 דקות. זמני סיום הצום מחר, בירושלים ב-7:10 דקות, בתל אביב ב-7:12 דקות, בחיפה ב-7:11 דקות, ובבאר שבע ב-7:11 דקות. עכשיו, כאן תחזית. ירידה במידות החום, בעיקר בהרים ובפנים הארץ, אך הן עדיין יהיו גבוהות מהרגיל בעונה, מחר ומחרתיים, בלי שינוי של ממש. כאן מסתיימים שידורי רשת ב', הם התחדשו במוצאי יום כיפור בשעה 8. את החדשות ערך נפתלי מנשה, גמר חתימה טובה מחדר החדשות. הרחבות וידיעות נוספות באתר כאן וביישומון.